יפה אבי! אבי יפה. אבי כן. יופי שי. נחת עם שניהם. אבל בוא תבוא בעולם. כן, אני הולך, אני אעשה אותו. בוא נראה. הוא לא לקח את זה יפה. אבל הרמתי, היה מושלם. מה, מרימים את האחורי? לא יודע מה עושים. אני יכול להגיד את זה לא טוב. הנה, זה ככה עושים. אבל הוא לא משלנו. לא משנה, בין אצל רוכבים אף אחד, אתה לא יודע אם נזרמים. זה היה טוב לעבור ביחד. יאללה שילו. מיכה. יש אחר כך עוד יותר גדולה. לא. לא, הגדולה היא הזאת, זה לא ריאלי. תגדיר ריאלי. בוא נחזור לגדולה. יפה, קיצוני. אתם עוברים פה באמצע, אתם לא נורמלים. תפסתם